הלילה ההיסטורי הזה, טייסי הקרב של טייסת 107, כנראה לא ישכחו לעולם. בשעות הערב עלו הטייסים על מטוסי ה-F-16, ולא ירדו מהם, עד שאחרון הכטב"מים יורט, חלקם הרחק משטח ישראל. רב סרן מר, בוא תספר לי איך החרמתם בעצם את כל המבצע הזה. הרבה שעות לפני שהמבצע יוצא לדרך, אנחנו מקבלים את הפקודה, שכוללת את סוגי החימוש הנדרש למשימה, מתחילים לעבוד על המטוסים, ולהביא אותם מוכנים לזמן הקריאה. קיבלנו את אישור המראה, זינקנו, המראנו לאזור, וחיכינו. ובעצם שהם הגיעו המטרות, עשינו בדיוק את מה שאנחנו מתאמנים עליו כל השנים האלה, נעלנו על המטרות במקם, שיגרנו עליהם את הטילים, והצלחנו להפיל אותם. סרן ריש קיבל את ההודעה על הפעולה המבצעית כשבילה עם משפחתו בשבת, והיה לו ברור שהוא עוזב הכל ונוסע לטייסת. קיבלנו בעצם את ההודעה להגיע לטייסת, ושיש לנו שעה לתדריך ולהתכונן. משפחה מבינה מה קורה? כן, משפחה יודעת ורואה. עוד לא ראית אותם, נכון? לא, הייתי מאז אני פה. זה טילים בעצם שהם טילים נגד מטרות אוויריות. הטיל יודע לזהות את המטרה לפי פליטת החום שלה ולהתבעט ולטוס עם הגאים שלו ישירות למטרה. רב סרן א' נכנס לתפקידו רק 3 שבועות לפני 7 באוקטובר, ומבחינתו המשימה הלאומית, הגנה על אזרחי ישראל, היא המשימה האישית שלו. המשימה שלי זה להבין איך אני מביא את הטייסת למוכנות הכי גבוהה לבצע את המשימה. זה משהו שאנחנו מתאמנים עליו הרבה מאוד שנים. זה משהו שכבר מקורס טייס ומהרגע שאתה מגיע לטייסת, אתה מתאמן עליו, הגנת שמי המדינה. זאת המשימה הראשית שלנו, והמקצוענות של הצוותים בקצה, והיכולת שלהם לבצע את זה בקור רוח, היא בסוף הצליחה להביא את התוצאה המעולה הזאת, שלא חדרו אף כלים לשטחנו. זה איזשהו מתח חיובי כזה, שגורם לך לעשות את העבודה שלך, ולדעת שמה שעשית והתאמנת עליו, זה רגע האמת. וכמו סרן ריש, אם תשאלו את טייסת 107, לרגע הזה הם התכוננו זמן רב, והם מוכנים לכל תרחיש, בכל מצב. כמה הפלת? זה... אסור לך להגיד. כן. אה? זה לא משהו שאומרים, אבל ראיתם בדיווחים על כמה מטרות הופלו. אנחנו יודעים שכל מטרה שאנחנו מפילים, מלבד ההתרגשות של להפיל מטרה, שזה חלומו של כל טייס קרב, לדעת שבסוף החברים שלנו, המשפחות שלנו, נמצאים פה בארץ ובעצם מתמגנים מפני מה שאמור להגיע ואנחנו מצליחים לעצור את זה, זה נותן את הסיפוק הכי גדול.